נפלים אני כאן צריך להיות רישתי לכם. האנקוס עוקב ממש כבר עבר. במעדה שעושות תחפים קרים הרמנו. תמנקי שפיח עושות עם ממה הרמנו אותו, שרצו לי ממה. נחתת כמוך של בי, זה תאחר ואת משכים תקפיקית של בי. ריקים קילה ברכה קווים, אנקוס עוקב הרמנו. Siempre en Catuca. Marina Gosla, la Nacuatina, siempre. En Catuca, Manchuna, Gosla. Cara rat, un gatin Gosla, Magosla, Tarantalat, Gangatin Gosla. Cara rat,